יאיר, מה העניינים? לא יכול להיות טוב יותר, לפחות ברגע זה, כשאנחנו סוף סוף הצלחנו להתארגן, אנחנו מסודרים, ואנחנו סוף סוף פורצים לשנה החדשה. היית מאמין ששני גברים מוונוס יעשו את זה, אני חושב זה שנה שלישית ברציפות כבר, שאנחנו עושים וידאו לשנה החדשה. ועכשיו לשנינו יש שני ילדים, אתה יודע, שני ילדים. לא, לי יש עוד עדיין ילדה אחת, אתה עם שני ילדים, אלא אם כן אני לא יודע מה. אבל זה אין ספק שה... אולי לך דייט. אולי לך דייט. תמחק את זה. זה נכון. לא, לא, אני יודע מה, זה כל הקטעים שמשאירים, חביבי. אין לו דייט, אבל... אז איך, איך זה? אתה זוכר שאז הכרנו, היה לי ילד אחד, אתה הסתכלת עליי מבחוץ ותהית, איך זה באמת? אתה אמרת לי פעם, אתה עושה את כל הדברים שאני רוצה, אז עכשיו אתה אבא, איך זה? אבא לתליה, אני מופק תלה. כן. איזה מזל זה, זה מנהל מדהים. קודם כל אני חושב שהיא מחזיקה את כולנו על חבל קצר. היא הבוסית האמיתית בבית, עד עכשיו זאת הייתה אשתי. עכשיו זה עבר אל הדור הצעיר. ככה זה תמיד צריך להיות. וזה אני חושב סיפור האהבה הגדול ביותר שנתקלתי בו עד היום. חומר לרומנים גדולים וסיפורים אפיים. בקיצור, הורות... זה הפרשת אוקסיטוצין בלתי נדלת מבחינתי. אתה יודע שכשאתה הורה, רמת הטסטוסטרון שלך יורדת ב-40%, כי הטבע רוצה, כשאתה לא תלך ותזנה, תמשיך, מעכשיו אתה בא ואתה מגן ומפרנס ומחליף ועושה קפה. אני חושב שגברים אז אם כך צריכים לקחת גלולות, בדיוק כמו נשים, לאורך חיים כדי להיות יותר הוריים. הטבע עושה את זה לבד, אני לא יודע אם כן, הטבע עושה את זה לבד, אני בהחלט מרגיש את זה, ואני מאוד נהנה מהירידת טסטוסטרון הזאת. נפלא. ובכלל, אני חושב שזו זכות גדולה להיות אבא, ובשבילי זה בכלל, באופן אישי מאוד תיקון. תיקון כי לצערי אני לא חוויתי אבא שהיה שם מספיק בשבילי, ועכשיו להיות ליד הבת שלי זה פשוט, זה מתקן דברים ברמה הכי עמוקה, אני חושב. אצלי סיפור דומה, אני אבי נפטר שהייתי מאוד צעיר, אצלי התגרשו, לקח לי כל כך הרבה שנים להיות אב, כי לא ידעתי בכלל שהחלק הזה נמצא בי, ועד שזה הוא סוף סוף הוא נץ, אתה יודע, בגיל הזה, ושאלתי את האישה הנכונה והיא אמרה לי כן, ועכשיו שהילד בא ונרדם עליי, אני מפחד לנשום בכלל, אני שומע את הנשימה הקטנה המתוקה שלו פה, שלא ייגמר המתקות הזאת. קיצור, שני גברים מוונוס הפכו לו שתי שלוליות דביקות לחלוטין. מוונוס. וככה אנחנו מתחילים את ה... ואיזה כיף להתחיל ככה את שנת 2019, נכון? ברוך הכוח. אחד מול השני, אנו גם נותנים חיבוק. הוא יגיע בסוף. כן, אוף קמרה, אנחנו לא... מה הבשורה שלנו לשנה הזאת? תראה, אני חושב קודם כל שיש לנו הרבה בשורות. אני מאמין שאתה תרצה לדבר על מעברו של המהפכן אורנוס, ואיך הוא ישפיע. שובבנוס. שובבנוס. אני רוצה לדבר על הצמידות הזאת בין שבתאי ופלוטו שמתחילה לנו לאורך השנה ונבנית לקראת ינואר 2020, וגם על המרובע בין נפטון ויופיטר שככה מלווה אותנו לאורך השנה הזאת מן הצד השני. יש לנו בחירות השנה. יש לנו את קינג ביבי, אל מול כל השמאל המתפורר, נקרא לו. או מתחדש. או מתחדש, נכון, או מתחדש. ואני יודע שאתה הבאת לנו גם את המפה של גנץ היום כדי לחקור. אכן כן. יפה. אני אגיד לך, סוף סוף אתה יכול לראות למה הוא שותק. גדול. יש לי את הסוד. גדול. גדול. אני אשמור את זה למשדר הבא, נשאיר אנשים במתח. אולי, אבל למה? נתתי פה, אתה יודע, תמריץ להם שיצפו בנו הלאה. אני מסתכל באמת בסוף במפה של קאץ, במפה של אבי גבאי, במפה של המדינה הזאת, עם הקונפליקט הבלתי נגמר, עם האופק שלו באמת הקרב או מוזניים, אני כמובן טוען באפשרות הראשונה, ובמפה כמובן של ביבי מותקף משלושה כיוונים שונים. ועדיין ייקח את הבחירות אם הם יהיו באפריל לפי דעתי. או שלא. תשמע, אני לא רוצה להגיד את העדפות שלי כאן, אני מאוד, אבל אני אגיד אותם בכל זאת, אני מאוד מקווה שהוא לא ייקח את הבחירות באפריל. אנחנו לא, לא בו, אנחנו לא נכנסים לפוליטיקה, אנחנו מעל פוליטיקה, אנחנו לא בוחרים או נבחרים, אנחנו מתבוננים. אין לנו העדפה כזאת או אחרת.
אנחנו נעשה להוציא את המטע. אני רק רציתי להגיד שלמרות שאני באופן אישי, אין מה לעשות, אני חושב, תראה, אני לומדתי, הרי הייתי עיתונאי לפני היותי אסטרולוג, ולימדו אותי כבר באוניברסיטה שאין עיתונאי שלא מכניס את דעותיו לתוך מאמריו, שכל העניין הזה של תקשורת אובייקטיבית זה מיתוס. אז אין לי בעיה לשים את הדעות שלי על זה, ואני אומר שלמרות שאני לא הייתי באופן אישי רוצה שביבי יבחר לעוד תקופה, המעברים שלו יכולים לתת לו ניצחון נוסף, אבל אני רוצה לבחון את זה יחד עם המפות של אבי גבאי וגנץ, כפי שאתה... כל מפה של עצמה. זה שביבי יהיה או לא יהיה, לא קשור לזה שאבי גבאי או גנץ או מישהו אחר יצליח. כן. אתה יודע, אני קודם כל אומר, אם רוצים, אם מישהו לא מתפקד, תחליפו אותו. מי יחליף אותו? השאלה כאילו המניפולטיבית הזאת. אני תמיד טוען שכל אדם ישר יכול להחליף מישהו כמו ביבי, אבל זה, אתה יודע, ולכנס לי דעתי. עכשיו אתה מכניס כבר לדעתך אישית. שמע חבות, יש, אתה מדבר עם מישהו עם אופק בטלה. כן. זה לא יחזיק יותר משלוש. גדול. אבל, הבשורה שלי, הבשורה שלי, באמת שהייתי צריך כשלט, נגיד, תכירו, נעים מאוד, אורנוס. זה עיגול עם חץ ואנטנה של הטלוויזיה, כי הכוכב הזה שהתחיל, שנכנס, לזווית מול האופק של מפת המדינה, לפני 5 חודשים, עוד מעט הוא חוזר, הוא הולך לשנות וכבר משנה את החיים של כולנו. חלק הוא מצ'פר, חלק הוא מעודד, חלק אחר בועט להם ברגל, וחלק השלישי שבאמת מצליח לשנות, הוא לוחץ את היד ומביא הזדמנויות חדשות. כמו שנאמר, אורנוס בפתח, יש סיבות למתח. מתח נפלא, מתח יצירתי, מתח חי. החיים חוזרים אלינו מאורנוס, כי זה מה שהוא בעצם עושה אורנוס. אורנוס, אתה יודע, הכל מסתעב ונדבק, פתאום הוא בא, הוא דופק בדלת, הוא לא פיל בחנות חרסינה, הוא פשוט מעיף את הכלים החוץ, אבל ועכשיו, מה תעשו לי? ועכשיו כולם רק מתחילים להיכנס לפאניקה. תסתכל ב5 חודשים האלה, שהוא נכנס מול מפת המדינה. הלו, כל 6 שנים הוא היה במזל תלי. מה כבר השתנה שם? ב5 חודשים האלה, בעיקר ב3 חודשים האחרונים, ברגע שהוא התחיל להיכנס באמת לזווית, שהוא הולך אחורה ונכנס לזווית מול השמש של ביבי, פתאום הכל משתנה, הכל מתפרק, כולם מתפרקים ומתאחדים ומתפרקים ומתאחדים, רסיסים של מפלגות. כן. יהיה מרתק. כבר מרתק וכבר חדשני וכבר אחר, וזה כבר שובר דפוסים קיימים ומרכיב אותם מחדש, שזה בדיוק המעשה הדלאי אורני, בתוך רצון להתקדם ולהיות חברה נאורה ומתקדמת. איפה אורנוס מפת הלידה שלך? על האופק, בהקרב ברטו. אז אתה בעצם חדשני רטרואקטיבי כל הזמן. אתה חי את העבר וכל הזמן מקבל הזדמנות לשנות אותו ולרוץ קדימה. אני החתרן הבלתי נדלה. של עצמך. של עצמי, לחלוטין. אני המהפכן של עצמי, כלומר אני... טוב לי עם השינוי המתמיד, וטוב לי עם שבירת הדפוסים המתמדת, לא טוב לי דווקא עם הקיבעון. ועכשיו אתה בונה משפחה? יש משפחה גם מאוד מתקדמת ומאוד מהפכנית. אין הרבה ברירות. כן, אין הרבה ברירות. אבל זה העניין עם אורנוס. אורנוס מבקש איזשהו אינדיבידואליזם, איזשהו מענה שמתאים בדיוק לי, כפי שאני רואה אותו, כפי שאני צריך אותו, ולהתקדם קדימה עם אותם אמונות ורעיונות שלי. עכשיו, כשאנחנו רואים את זה בפוליטיקה הישראלית, עם כל מה שקורה, אז כולם מתפרקים כמו שהמקום, הקבוצה מתפרקת ומתגבשת מחדש. נכון. אבל היא קודם כל מתפרקת. כן. כי מה אורנוס בעצם עושה? אני רוצה שתבינו שאורנוס, מה טוב בו? אתה רואה חורשה עם עצים. אורנוס ניגש לכל עץ ומנענע אותו. נופלים עלים, נופלים ענפים, אבל כשהשורשים חזקים, העץ יצמח טוב יותר. כשורשים לא חזקים, הוא פשוט זז הצידה ונופל. וזה מה שאורנוס עושה. אורנוס מטלטל לנו את הגזע. שימו לב כמה גזעים במערכת הפוליטית שלנו היו בעצם חלולים ולא עבדו. ואורנוס, כמו הילד הזה שאומר, הנה המלך הוא עירום, מוריד לך את זה. טלה! תתפרקו כבר. אז קדימה, תתפרקו, כי אחרי זה מה שישאר נטו יהיה אמיתי. זה יהיה נפלא. לגמרי, והשקשוק הזה של העץ שאתה מדבר עליו,
אני חושב שאורנוס הוא בא והוא מקייל אותנו, הוא עושה לנו רארגון בחיים. אנחנו מבינים פתאום איפה השקענו יותר מדי, איפה השקענו פחות מדי, ומסדרים את החיים מחדש. הקיול הזה מעיף לנו הרבה דברים החוצה, ומזיז אותנו קדימה, מתיר אותנו עם משקל יותר קל כדי שנוכל לנוע מהר יותר קדימה. נכון. זאת החשיבה החיובית שלו. כן, גמישות היא מאוד חשובה, כי אני תמיד אומר, כשיש מעברים אורנים ללקוחות שלי, אני אומר להם, תזכרו שהדברים יכולים להשתנות כל כך מהר, שהמטרות שקבעתם לעצמכם בתחילת הדרך, הם דווקא לא הדבר הכי טוב שקורה עכשיו. תשנו. הם יעקבו אתכם. הם יעקבו אתכם, בדיוק. תשנו, תהיו גמישים, תרשו לעצמכם להתקדם לאן. וזה באמת מביא איזשהו ברק, איזשהו ניחוח של אדמה חדשה, והתרגשות למקומות שאיבדו את, את הצבע שלהם ואת העוז שלהם בחיים שלנו. אמרת ברק, אפרופו, מזל דלי, ליצור אורנו קלאסי, כל הזמן מפציץ מהצד עם כל האמירות שלו, וזה בדיוק זה. שים לב אבל, שאנחנו דיברנו עד עכשיו על החלקים החיוביים של אורנוס לגבי אנשים שמוכנים לשנות. בדיוק. אבל מי שלא מוכן לשנות, חווה את זה באופן טראומטי. חווה הצמדות כואבת, עקשנית, עד שהוא ילמד להרפות. ואורנוס מכאיב, שאתה לא מרפא, מרפי ממך. אני חושב שהטראומה של אורנוס זה המהירות. הוא חותך לך את היד, ואתה עוד לא קלטת שהיד כבר לא שם, וזה השוק הזה, שמשהו השתנה, ועדיין לא עברת את העיכול הרגשי, שלוקח לו יותר זמן, כדי להתאקלם לזה. אתה מבין מה אני אומר? בוודאי, אבל אם תסתכל טוב בו, אז הכתובת הייתה כל הזמן על הקיר עוד הרבה לפני שהוא הגיע. אין ספק. ורק אתה רואה אותו מתקרב, אתה רואה אותו מתקרב, אתה רואה אותו, זה לא יקרה לי, זה לא אני, טרח, מופיע בדלת המעכל. שלא נדע. מתקשרים אליך, מפטרים אותך, אוקיי? ציפי שומעת בשידור חי, שלא רוצים אותה יותר. כן. אבי גבאי נפרד, שאורנוס חובט לו בירח וחובט לו במרס. והוא עוד לא יודע לאן הוא הולך. כל מיני חוותות קורות פה. בנט וזה כאילו גם כן, אתה יודע, זה בנט והשור שעכשיו רק מתחיל להיכנס לשינויים, לשרת המשפטים שלנו, פתאום פורצים לימין חדש. ימין ואורנוס, אלו שני פרדוקסים, שתי המילים לגמרי, האלה. לגמרי. ואתה אבל בתוך אסטרולוג מסתכל וצוחק. כי אנחנו יכולים לראות את הכל מהצד. איך זה מתחיל, איפה זה קורה, איפה זה עד עכשיו, ולאן זה הולך. וזה הכי מצחיק. כן. אז לאן זה הולך לפי דעתך, יאיר טוברסקי? אם אנחנו מדברים על 2019 בגדול, אני חושב שגם אתה וגם אני וגם עוד הרבה אסטרולוגים אחרים רואים אותה ממש, אתה יודע, כשנת הכנה ל-2020, למחזורים יותר גדולים שמתחילים ב-2020. ואני רוצה להזכיר קצת ממה שבאמת אסטרולוגים אחרים בעולם אומרים על השנה הזאת. ומדברים הרבה על המרובה הזה בין יופיטר, צדק, לבין נפטון, רב, אני חושב שמו בעברית, שמלווה אותנו גם בתחילת השנה וגם בסופה. ומדברים גם על הצמידות בין שבתאי לבין פלוטו, שמלווה אותנו על זנב הדרקון לאורך השנה, ובאמת מגיעה לסיעה בינואר 2020. עכשיו, אני רוצה להזכיר כמה נקודות במובן הזה. אחד, המרובה הזה בין יופיטר, שהוא כוכב השפע, והגדילה, וההתרחבות, והאמונות, והידע, והחוכמה, נפילת האסימונים והתרחבות האופקים, מצד אחד. מצד שני, בואו נדבר רגע על האספקטים הפחות חיוביים של יופיטר, הוא גם אחרי על אותם אמונות ואותה הפצת ידע, שהופכת להיות איזושהי דיקטטורה של אמת. והאמת שלי וטובה מהאמת שלך, זה יכול להיות, אנחנו יכולים להיות מטיפנים הרבה יותר, ואנחנו יכולים להיות בטוחים בצדקתנו הרבה יותר, וההתרחבות שאנחנו עושים עם יופיטר יכולה להפוך להיות לא פיזיבילית, לא קשורה לקרקעת המציאות, לא באמת עובדת פה. הסכנה עם יופיטר הוא הרי שזה יהיה מנותק וגדול מדי וניסה מדי מהמציאות המטריאליסטית והפרקטית, שזה לא יעבוד, שזה לא יחזיק מים כל התיאוריה הזאת. עכשיו, כשאנחנו מוסיפים לזה את המרובה לנפטון, שיכול לייצר אשליה, ושיכול לייצר גם טראומה שקשורה, או איזשהו מתח שקשור למקום הזה של הגדילה, אנחנו חייבים לדעת שזאת שנה שמצד אחד, אסור לנו להקשיב לאותם חרדות, לאותם פחדים, ולתת להם לשלוט בנו, לתת להם לעצור אותנו, לתת לנו לא להעיז.
זה כן שנה שאנחנו צריכים לצאת מהקומפורט זון שלנו, במיוחד עם אורנוס, ולהעיז, וללכת קדימה, ולחלום, ולהאמין שאנחנו יכולים, להאמין שמעטים מול רבים, שבשעה האחרונה לפני האור, החושך הכי חזק, אבל באמת ללכת עם האמונות שלנו קדימה, להאמין שאפשר. מצד שני, כל הזמן להיות בצ'ק על האמונות שלנו, ולהבין שהם חייבים להיות מושתתות על קרקעת המציאות, כי הסכנה פה זה שאנחנו נתבדה, שאנחנו נבין שזו הייתה אשליה, שעבדו עלינו, שזה מתפוגג, שהגדילה הזאת קורסת כמו מגדל קלפים, כי היא לא הייתה מבוססת על קרקעת המציאות. אז יש פה הרבה אספקטים ככה דגיים יופיטריאנים. יופיטריים. יופיטריים לאורך השנה. אבל... אני יודע, אסור להתקן, אני יודע. מותר לך תמיד לתקן, ואותי זה לא מעצבן, תקן אותי תמיד. והדבר השני, זה שעל זנב הדרקון, שזה הרבה פעמים קשור לקרמה ו-unfinished business, ובית, והמכורתנו, מולדתנו, הרגש שלנו, בית יכול להיות גם כדור הארץ. יש את אדון שבתאין ופלוטו שעושים חגיגה שם לאורך כל השנה, ונבנים לצמידות בתחילת ינואר 2020. הפעם האחרונה שהם עשו את המחזורים האלה של הצמדויות, זה היה באמצע לקראת סוף שנות ה-30 של המאה ה-20. ואז היה המשבר הידוע. ואז אנחנו הגענו לסרטוט מחדש של כל העולם בשנות ה-40. עכשיו אני מקווה שהפעם אנחנו לא צריכים להגיע למלחמת עולם כדי לעבור את השינויים האלה. אבל שבתאי, פלוטו מדבר על שינויים בבסיס הכוח, גיאופוליטיקה, עניינים כלכליים משתנים, גבולות יכולים להשתנות, ממשלות יכולים להשתנות. ואני חושב שהרבה אנשים עם כוח, כמו שאתה אמרת, מי שיש לו כוח לא אוהב את אורנוס. אני חושב שכל השנה הזאת תביא הרבה חוסר יציבות לכל מיני גורמי שלטון, לכל מיני אנשים ששייכים לממסד הישן, גם במובנים הכלכליים, גם במובנים השלטוניים, ותתחיל לערער את הדברים. אני חושב שאנחנו נראה את הציסה גדלה לקראת תחילת ינואר 2020, ואני חושב שכולנו צריכים למצב את עצמנו כמה שיותר טוב לקראת השנה הזאת, לקראת שנת 2020. כן, דיברת על כמה אלמנטים, אז אני אזכיר אותם בקיצור, כן. כשאני רואה אותם, תראה, יופיטר ישפיע השנה, יופיטר ונפטון ישפיעו למשתנים, סטטרון ישפיע לקרדינלים, סטטרון ופלוטו, כן. וכמובן אורנוס ישפיע על הקבועים. כל אחד מהבית, אם אתה ממצב את זה, אתה רואה איזה שינוי באמת הוא יכול לעבור. אבל בואו נתקד על יופיטר. יופיטר בקשת, הוא... אני לא תמיד אוהב את המילים הנכנות, המיטיב הגדול, גם אני. הסלדות מאמריקה מגיע עם... כמו שאני לא מסתכל על שבתאי כמשהו רע. נכון, זה לא טוב או רע. יופיטר הוא תנועה. יופיטר בקשת, ואף על פי כן נוע תנוע, הפעם גם תנוע יותר מהר. אוקיי? זו תנועה מאוד חלקה קדימה. זה מזל, אש. נכון. הוא מרחיב את ה... לא רק את התודעה, הוא מרחיב את האמונה שלנו בכוח שלנו להניע דברים, לא משנה מה קורה, ודרך אגב, בזווית שלו עם נפטון זה לא חייב להיות רע, זה יכול להיות זווית שלו ככה תנועה פלוס השראה, הולכת אולי לכיוונים קצת משיחיים מצד אחד, ומצד שני תנופה יצירתית מאוד חזקה, שאי אפשר יהיה לעצור אותה. ואני רוצה רק להתייחס לסאטורן פלוטו שדיברת, כן. זה לדעתי מאבק מאוד חזק בין הפונדמנטליזם שתופס ראש מאוד חזק עכשיו בהרבה מאוד מדינות, הימין מאוד מתחזק כריאקציה לכל מה שאורנוס עשה בשנה הקודמת, מול הצורך של פלוטו להרוס הכל ולבנות משהו חדש מכל זה. אז משהו מושך אותנו אחורה לערכים המסורתיים שאתה רואה כמעט בכל מדינה, קם עכשיו מפלגה לאומנית חדשה, הימין מאוד פורץ החוצה לשמר, כולם נבלים נורא, אחרי מגלי ההגירה האלה וכלה בקושי, וממש אורנוס נטו, כל ההגירה, אורנוס נכון. משנה, יבשות, הכל נזז, פתאום... אתה יודע שכל חוזרים. פעם שאורנוס בשור, יש גלי הגירה. מדהים. כן. נכון. גם דרך אגב יופיטר בקשת מביא גלי הגירה. אבל הוא גם עשה את זה עכשיו שהוא היה מאוד בטלה, כי שם התחילה הגירה יזומה מלכתחילה. זאת ממש הגירה של יבשות בטלה, בקרדינלים. זה דברים שגושים שאף פעם לא חשבו שיזוזו, זזו, גם המון רעידות אדמה. עכשיו התחילו עם השור הזה. אתה מתכוון בשור, כן. כן, כן. זה הולך להיות מאוד חזק. אנחנו נראה, אתה יודע, דיברו כל הזמן, אתה יודע, על המאה ועשרים, התחלה של המהפכת עידן הדלי.
121, כן. זה קשקוש. עידן הדלי הזה שמדברים עליו, הוא לדעתי, מצד אחד... אתה אומר, זה לא, תן לי לתקן אותך, זה לא קשקוש, אבל אתה אומר, זה לא איזושהי אוטופיה נאיבית. נכון, יפה. טוב, דייקת אותי, ויפה, אני שמח שאתה עושה את זה. הבנתי ש... מעל כל האלה שממלמלים לך את האור והאהבה, לבושים לבנים, שני נרות, כמה נחמד ומתוק. בוא נתחבק. ואז הכל יעבור, ואולי לא יפטרו אותי. מה שקורה בשטח בעצם, כאילו, משהו שונה. יש פה מצד אחד שני, עם הסאטורן הוקשה הזה, והפלוטו הזה, בגדי הכל, כל הקטע הגדאי הזה, מחזיר אנשים למשטרי עריצות. תסתכל מה קורה עם ארדואן, תסתכל מה קורה עם פוטין, אנחנו חוזרים אחורה. תראה מה קורה עם טראמפ וביבי. למשל, למשל, טראמפ הוא בכלל מוטציה, אני מדבר עליה, כאילו, באמת, יש גם מצבים כאלה. לא יודע מה יצא מזה, אני יודע איך הם יסתכלו עליי, כאילו, אנשים פה נורא אוהבים את טראמפ, הוא אומר, תעשה דברים טובים למען ישראל, לא נגיע לזה. אבל הכוחות הגדולים, המאבק האמיתי הוא, תסתכל, ביבי אשכרה מחר באופן מסוים את המדינה לחרדים, או את הערכים שלנו, הכל הולך ימינה ולמטה. ההדרת נשים, הכל מתחיל לחלק עכשיו שוב גברים ונשים, אנחנו חוזרים אחורה, למקום שלא היה במדינה הזאת. מה שהקים את המדינה הזאת, זה תנועת בית יעקב ולכו ונלכה, הם מרדו בדת ובנו במשהו קולקטיבי, שמח, חברתי. סוציאליסטי. ועכשיו כאילו משכתפים את המציאות. נכון. חוזרים למקורות, עם ישראל, בלה בלה בלה. לא, זה לא קורה רק פה. זה קורה בכל המזרח התיכון, זה קורה בכל העולם. נכון, אנחנו חוזרים אחורה. אתה יודע, גם בתחזית שלנו שנה שעברה, אני לא יודע אם אתה זוכר, אמרתי לך, אז דיברנו על זה בהקשר של שבתאי בקשת. נכון. שיש שתי קבוצות בעולם עכשיו, ויש מאבקים ביניהם. כל הפעמים שדיברנו, הפונדמנטליזם מול החדשנות הזה. והשנה אנחנו רואים את זה בצורה נורא חזקה. עכשיו שים לב, כל זה, ואורנוס בא, ומושך את הרגליים מתחת לכל המזלות הקבועים. זה מטורף. אתה צועק פה בחלון, אבל משהו, הקרקע מתחת לרגליים מתעוררת. נכון. עכשיו יצטרכו למצוא אלטרנטיבות חדשות. ואני שמח, אתה יודע, כמו שהסינים אומרים, נולדת... We live in interesting times. בדיוק, הולך להיות מעניין, גם שבעניין התמוטט, אני אזכיר, אני אגיד, אוקיי, ומה יקרה עכשיו? והשנה הזאת זה אוקיי, ומה יקרה עכשיו? בזה היא מתחילה. אז בוא נסכם את זה רגע ונגיד, שבאמת, אני חושב שלכל אחד מאיתנו השנה, יש תפקיד. יש תפקיד במיצוב שלנו לקראת שנה הבאה, לאן כל זה הולך. אני חושב שכולנו מבינות ומבינים שאנחנו הולכים על חבל מאוד גבוה, שאנחנו באיזשהו טיפינג פוינט, באיזושהי נקודת מפנה שיכולה ללכת למקומות הרבה יותר גרועים, גם ביולוגית במערכות הטבעיות בעולם, ויכולים ללכת לכיוון שהוא הרבה יותר טוב. ושאני רוצה רק להוסיף למה שאתה אמרת קודם, שבהחלט עידן הדלי הזה מצריך גם מהפכות, מצריך שינויים שיכולים להיות כואבים. אתה יודע, אני לא רוצה לוותר על הנוחות שלי לשים את הסנדוויץ' בתוך שקית פלסטיק, אף על פי שאני יודע שהפלסטיק הזה אחרי זה יגיע לים. חמוד, יש אנשים שלא עליהם גם סנדוויץ', על מה אתה מדבר? שני שלישים מהעולם חיים מדולר ליום. אנחנו יושבים פה בניחותה, עם צילומים, שותים קפה שבחרנו משלושה סוגים שונים, ומדברים על פלוטו ומרס, ולא הם מעריכים נכון איפה אנחנו נמצאים. אין ספק, והריאליטי צ'ק הזה, אני חושב שהוא משהו שבאמת, תראה, אני רואה את השנה הזאת כשנה מאוד יפוטריאנית מצד אחד, אבל בבסיסה, באנדרטון שלה, באפטר טייסט שלה, מה שנשאר לך בפה ממנה, זה שבתאי לגמרי. ואת זה אנחנו צריכים לזכור, אפילו פלוטוני, נכון, שאם אנחנו לא נפעל פה השנה כפי שצריך, אנחנו נרגיש את זה יפה, ומצד שני שיש פה הזדמנות. כן, אבל אנשים לא יכולים לפעול עדיין לפני שהם חלודים מה הולך להיות השבר הקיצוני שאורנוס מביא איתו. אני רואה תמונה אחת, שאני רואה את אורנוס בשנה הבאה, אחרי מה שהולך להיות פה השנה, הדרך לצאת מזה זה ללמוד מחדש את הסיפור של הברון מינכהאוזן. אוקיי. הברון מינכהאוזן, אף על פגז, כאילו הוא נכנס לתוך, אף על פגז, עם הסוס, ואז הוא כאילו, עם הסוס שקע בתוך הביצה, וזהו, מה הוא עשה? לקח את עצמו בשערות, מישהו השליק את החתולה הזאת שם, לקח את עצמו בשערות, והוא השליק עצמו. ג'ורג'יה, אין להשליק אותה. זה כולו של אורנוס. הלו. ו?
הוציא את עצמו ושם את עצמו לבד. אורנוס עוזר לך להמציא את עצמך מחדש. אוקיי, במקום להיכנס לפאניקה, שאתה הכל משתנה לך מול העיניים, תחשוב עכשיו, כבר עכשיו לאלתר, אוקיי, נגיד שזה קורה גם לי, מה אני אעשה? לאן אני אלך? מה אני יכול לעשות עם האנרגיה הזאת? תהיה ברון מנחמזן לרגע, לא דבר אדון קישוט, זה הייתה השנה הקודמת. השנה זה הברון הזה. להמציא את עצמנו מחדש עם אורנוס. תראה, ועוד פעם, זה לגמרי הברון מינכאוזן, כי גם הברון מינכאוזן, אתה אומר, רגע, זה אשליה או שזה אמת? זה באמת קרה? ובהחלט, אם עוד פעם יש לנו את הנפטון יופיטר הזה, האם אנחנו יכולים לסמוך על האמונות שלנו ועל התיאוריות שלנו? אתה מדבר כל כך גבוה, ואתה עצמך לא מאמין שביבי לא ימשיך בשנה הבאה עד כדי כך, אתה ריאלי. אתה מבין? כן, הכל אפשרי. אבל אתה מבין, זה לא ביבי. זה מה שביבי מסמל, זאת השיטה הישנה של העשר שנים האחרונות שהפסיקה לעבוד. אנחנו צריכים משהו שונה, ישיר. אני חושב שדמוקרטיה ייצוגית לא עובדת בכל העולם. דמוקרטיה ייצוגית בכלל בכל העולם כבר לא עובדת, ואנחנו הולכים לקראת מודלים שלטוניים יותר מעודכנים. נכון. וגם יותר משתפים. או לא, או לא, או יותר פונדמנטליסטים. כן, כן, נכון. דמוקרטיות שעות חירום, כל מיני שעות חירום. נחמות על חייהן כמעט בכל מקום. זה טורקיה, זה טורקיה, זה הרודן החדש עכשיו שקם בהונגריה, זה צרפת שלא תהיה לו ברירה אלא להפעיל כוח, זה בברזיל, זה בפיליפינים, בכל מקום אתה רואה, זה ארצות הברית ורוסיה. זה בארצות הברית זה עוד לא קרה, זה יקרה אחרי טראמפ, לדעתי. מישהו... טראמפ זה הדיקטטור. לא, מה, טראמפ הוא לא דיקטטור, סתם, טראמפ הוא ילד מבולבל. מישהו שיקום אחרי טראמפ ויקח שליטה, אז הדברים מתחילו לסתירוך. מה שעכשיו הוא עושה, הוא עושה תהליכים כאוטיים לחלוטין. הוא מפרר שם את כל המשטר. הוא כל שנייה מעיף מישהו. טוב, תשמע, זה מאוד פלואידי כל מה שקורה שם כרגע במשטר, אבל בואו לא ניכנס יותר מדי. לא ניכנס. גם על האישים, האישים שמרגיעים. אני רציתי לדבר קצת על החודש הזה של מרץ, תחילת אפריל, על הזמן הזה של הבחירות בישראל. אני חושב שהמרץ הזה הולך להיות מאוד מאוד הפכפך, ואני חושב שהמהירות שלו הולכת להיוונה יותר ויותר לאורך החודש. אני חושב, תשמע, יש לנו את הנסיגת מרקורי בדגים בכל השבועות שמובילים לבחירות. תחשוב כמה דיסאינפורמציה, כמה חוסר יכולת לדעת עם אינפורמציה אמיתית. אני בטוח שיוצאו שם הרבה מאוד רפש. אולי דווקא אז אבי גבר צא יבקש מציפי לחזור, אתה יודע. אי אפשר לדעת, אי אפשר לדעת. אבל כן, אתה רואה כמה בלבול יכול להיות שם מסביב לזה. ואנחנו מגיעים באמת לבחירות שהן על ירח חדש. אתה חושב שהבחירות באמת ייתכנו או שהן ישתנו, אולי התאריך הזה ישתנה? יש כל מיני אסטרולוגים שלא מאמינים שהתאריך הזה באמת יקרה. כן, אני יודע. אני לא יודע, תשמע, אם אנחנו נקלע למצב ביטחוני שלא מאפשר בחירות בזמן הזה, אז כן, אבל אני לא חושב שזה הולך לקרות. אני חושב שהולך להיות הרבה בלבול מסביב או כל מיני דברים כאלה, אבל מי יודע, יכול להיות שאני אתבדה. טוב, אז באמת, מה שנשארנו לדבר זה על שני הליקויים, שהם ככה יותר חשובים מבין ארבעת הליקויים שיש השנה, ועל מזלות, נכון? איך זה ישפיע, איך השנה הזאת הולכת להשפיע על כל מזל ומזל. בואו אני אזכיר רגע את הליקויים שיותר, יש לנו שני ליקויים בינואר, אחד ממש בחמישי לחודש, השני ב-21 לחודש, זה ב-21 לחודש יותר משפיע על ישראל, הוא נמצא כמה מעלות מהירח הלידתי של מדינת ישראל. זה ליקוי ירח מלא, מה שנקרא ירח דם, מביא לשיחה, לשולחן, את העניין הזה שיש שינוי מהותי בבית, במדינה, השנה. שיש איזושהי אפשרות באמת לשינוי קונספט, לשינוי הזהות שלנו הפעם. השנה הזאת, שזה ככה מקביל לכל השינויים שאתה דיברת עליהם. יש עוד שני ליקויים שקורים ביולי השנה, כאשר זה שנוגע אלינו הוא הליקוי של ה-16 ביוני, שמתרחש לנו בדיוק מעל הראש. אומנם ליקוי ירח לא מלא, כן. אבל הוא מתרחש בדיוק מעל ישראל, כלומר שהוא נוגע לנו פחות או יותר בציר של בית הקריירה והמשפחה, ה-MCIC, הצד העליון והתחתון של המפה, הוא יכול מאוד להשפיע על ישראל, הוא שוב נופל בבית הקריירה של ישראל, לא רחוק מהירח.
אני צופה שאנחנו כנראה נצטרך לעשות כל מיני החלטות בנושאים אולי מדיניים, אולי אחרים, ציבוריים, פוליטיים, יותר מאוחר השנה, שיכולים להוות לנו באמת אפשרות לשינוי, אבל יכולים להוות גם פשרות טריטוריאליות. הליקויים, אחד הדברים שהם היותר אמביוולנטיים מבחינת הפירושים שלהם. אני חושב שהליקויים שדיברת עליהם, הם מאוד נוגעים לאופייה של המדינה. איזה מדינה אנחנו רוצים שתהיה פה? הבית הראשון, הבית העשירי. מה אנחנו מראים כלפי חוץ? איך קוראים לגוף הזה שנקרא מדינת ישראל? מה הזהות שלו? בדיוק. ואני חושב שאם רוצים או לא רוצים, גם התהליכים ההיסטוריים שבנו את המדינה הזאת, וגם הרצון, השינויים, הדמוגרפי, האתני, הפולקלוריסטי, התרבותי, whatever, מתחילים לתת חותם בכיוון אחר שהמדינה הולכת. אני חושב שאם לא נקבלו החלטות בשנה הזאת, אני לא יודע אם בכלל אפשר לקבל החלטות, אבל אם לא ישימו לב לשינויים הזרמים, אנחנו צפויים לאיזשהו קלאש מאוד רציני, בין כמה מגמות מאוד שונות, שדווקא הפוליטיקה מאוד חידדה את ההבדל ביניהם, והכניסה הרבה שנאה ופעילות, בעיקר אדם מסוים שלא נזכיר את שמו, כן. ויצטרכו לקבל החלטות איזה מדינה אנחנו רוצים, מדינה של צד אחד מול צד שני, כי יש פה המון צדדים, אחרי מחילונים דתיים, שמאל ימין, בלה בלה בלה, זה בסך הכל מדינה של מרכז, וכל מי שחושב אחרת מהן פתאום הפך לשמאל. מי אנחנו? הזהות והתהליכים האלה מאוד משמעותיים לקראת הבחירות האלה שיגיעו, כבר יתחיל התהליך הזה שדיברת עליו, שהליקויים באמת יראו אותו. עקרונית, מי אנחנו בית הראשון ואיך אנחנו נראים בעולם? או מה התכנתנו לעולם בכלל? כן. בבית העשירי. כן. שנה נורא מעניינת. נורא, אני לא בטוח שזה יעבור בשקט. גם אני לא, ממש לא. וגם עוד פעם, יוני-יולי נראים חמים מהרגיל. אבל אני לא בטוח גם שאנחנו נגיע לכדי מלחמה כוללת חס וחלילה חס ושלום. אני לא מתעסק כל כך במלחמות, אני יותר מתעסק עם מלחמות פנימה. כן. יותר חשוב הגוף הזה שנקרא המדינה. בדיוק. הוא מתחיל עכשיו, אנחנו מתחילים למתוח את כל החבלים, שעד עכשיו חשבנו שבאמת התגברנו על המון דברים אחרים, על כל הכיפוחים ומשברי העדות וכו' וכו'. באו השנים האחרונות ועוד פעם פתחו את התיבת פנדורה הזאת וגם יצרו שדים חדשים. אין ספק. איתנו או נגדנו, כל הצורך הזה ולכתב, מה שהימין עשה פה, חלק מהימין, או שוב, לא רוצה להיכנס למקומות האלה, נסתכלו אסטרולוגיה אמורה לא לקחת צד לכאן ולכאן. אתה לא יכול להילחם מאיזשהו צד מאוד קיצוני, שצד מסוים נקט בו כדי להבדיל אותו מהצד השני. זה הולך להיות בו, להגיע למקומות קיצוניים, מאוד מעניין. תראה, כל היופיטר נפטון הזה, זה יכול להיות קיצוניות וקיצוניות דתית ופנאטיות, כפי שאתה אמרת, ומטיפנות. אנחנו יכולים להיות מאוד דוגמטיים, גם אנחנו וגם הצד השני, גם כולנו. צריכים לשים לב שאנחנו לא נעשה פה טעויות, שאחרי זה יעלו הרבה כסף. אולי זה, כן, יכול לתת לנו איזושהי אינדיקציה של איזה מין אדם אנחנו צריכים שיהיה במדינה הזאת. אולי זה הזמן לנתח את המפות של אבי גבאי, גנץ וביבי. נכון, ובאמת יכול להיות מעניין, אבל עוד לפני זה, כאילו, מה היינו רוצים? אנחנו לא צריכים עכשיו מישהו אחד צודק ואחד טועה. אנחנו צריכים מישהו שידע לאחד את כל הזרמים, ולא נראה שבמפות האלה שניתחנו, נוכל למצוא באמת, כן, האמת שבאמת המפה של גנץ, כן. כן מתקרבת למקום הזה, כן. אתה רוצה גם להראות אותה בשידור או משהו כזה? כן, אותה. אפשר נראה אותה על המסך, הנה היא עליכם לפניכם. אוקיי. בוא עכשיו. נביא אותה גם לידינו שנוכל לראות אותה. הנה המפה החמודה הזאת. מה זאת היה לי יותר קל? בסדר, זה לא משנה. כן. שיתים לב, למשל, השמש, למה, אתה יודע, למה גנץ שותק? קודם כל, גנץ הוא איש מאוד מעשי. השמש, במפה שלו, שאומנה במזל תאומים, יוצרת בעיקרון רק היבט אחד משמעותי, והוא לכוכב אורנוס, וזה עובד פרקטי. אין פה זווית פעולה, אין צורך לדבר.
האיש לא שותה כי הוא פוחד, האיש לא שותה כי אינו מה להגיד, האיש שותה כי הוא מדבר כשיש לו צורך להבהיר משהו או להסביר משהו. הוא, זה חלק ממנו וזה חלק גם מהקסם שלו, מה גם שמרקורי נמצא די צמוד לשמש מול שבתאי. מול סאטור ממול, שהוא גם כן, הציור הזה של, אתה יודע, בתי חולים כן. של האחות שיושבת ככה, או ביטחון שדה, כן, יד לפה. כן, בדיוק, נכון? בדיוק. מאוד יפה. אז השבתאי הזה באמת מונע ממנו, אז שבתאי שיושב מול המרקורי שלו, מונע ממנו להוציא מילים כשלא צריך. נכון, אבל עכשיו, זה משהו מאוד מעניין, אורנוס, שעכשיו נכנס לתחילת שור, כן. יוצרת לו זווית פעולה גם לוונוס וגם למרס. שזה באמת... מה קורה לו לפי דעתך עכשיו? קודם כל, הוא מוטל לאזור שהוא לא מכיר. הוא החיים... אדמה חדשה. לגמרי. כאילו, אפרופו הברון מינכאוזן, כן. פה עם טנק ובלי סוס, כן. במקום שאי אפשר להשתמש בטנקים ולא בסוסים. כן, כן. וגם זה לא פגס תותח. הוא צריך למצוא כאילו סטייל, אתה יודע, משפשפת, אליסה משפשפת את העניין. את הזהות המנהיגות שלו. זהות המנהיגות, אריה. נכון, אבל... מרס אריה, זה הזהות נכון, של המנהיגות. אבל כן. המרס חוטף 90 אורנוס. דווקא פה בדברים שהוא טוב בהם, שהוא היה טוב בהם, דווקא אותם הוא לא יצטרך פה. בוחרים פה מישהו עם כישורים מנהוגתיים לוחמנים, כדי שהוא יעשה את ההפך. שיעשה שלום. נכון, ונוס חוטפת פה 90 אורנוס, והיא לא זקוקים לזינה הלוחמת בדרכים אחרת. פה אומרים, אוקיי, בחרנו בך, כי יש לך את זה וזה, עכשיו, שים את כל זה בצד ותעשה ההפך. לגמרי. תראה, זה גם מאוד משתקף במפה של גנץ. גנץ מגיע עם זנב דרקון, כלומר, הגלגול שעבר שלו, בטלה, זה הלוחם, עם אריס, אלת המריבות והמדון, צמודה לו לאותו זנב. זה אלה נשמות שלמדו להשיג הכל בכוח, להביא את, מה, את האמת שלהם בצורה לא מתפשרת בעבר. אבל איזה גלגול הגיע פה עכשיו? עם ג'ונו, הרה. עם ג'ונו על הראש. ג'ונו על ראש הדרקון, במוזניים. זה ללמוד להיות נאמנים לפשרה, להיות נאמנים לשיתוף הפעולה, לשלום. גנץ עושה פה עבודה מדהימה בינו לבינו. הוא צריך לעשות משהו שהוא בחיים לא יודע, והוא לא עשה, והוא אפילו לא יודע מאיפה להתחיל. והוא, אתה יודע, ממש יהיה כיף לעקוב אחריו, אם אפשר להשיג את השעה. בכלל יהיה הרבה יותר כן, מעניין. כן, אני אעבוד על זה שנשיג את השעה. אבל עכשיו את תשכח גם, תודה, שמש בתאומים, אבל הירח בסרטן. זה הפטריוטיזם. איש, כן, זה איש ביתי. כן. של בית חום, קהילה ומשפחה. הוא איש סגור וביישן. הוא ביישן. כן. המצריך הוא גם שרמנטי ומקסים. כן, שלושה כוכבים באריה, הירח כן. בסרטן. כן. כאילו, אף אחד ממנה הוא שת כאן. זה גם החמימות שלו, אתה יודע מתי נכון. הוא שווה לי את הלב? הייתי, כשהייתי כתב בוויינט, כתב זוטר עוד, אף אחד לא הכיר אותי, אף אחד לא התייחס אליי, כי הייתי כתב זוטר, שלחו אותי לאחת ההלוויות של אחד החיילים שלנו, וגנץ, באותו רמטכ"ל, הגיע לשם מספוד לו. ולאחר הלוויה, הלכתי לצידו ושאלתי אותו כמה שאלות, ובנונשלנטיות מוחלטת, הוא שם עליי את היד ככה, והלך איתי לאורך הדרך, ודיבר איתי כאילו אני בן משפחה שלו, בן משפחה שלו, אני באותו רגע הרגשתי כאילו הגנרל הזה, השר צבא הזה, הוא לא אבא שלי, אבל אתה יודע, מישהו ממשפחתי, הדוד הגדול שלי. זה אמא שלך. כן, הוא היה כל כך נחמד ונעים, ובאותו רגע הבנתי שאני יכול לדבר עם הבן אדם הזה על הכל באינטימיות, מאז אני אוהב אותו. נפלא. כן. עכשיו, אני מבין שלקחת, אומרים לו, אוקיי, אתה אחלה אמא, לך כן. תהיה באמת אבא לכולם, הלוחמנים והשתקנים והמדברים, לך תהיה אבא לכולם, וזה כן. וואו, אתה מבין, זורקים עליו פה להיות המשיח החדש של המדינה. ממש. אף אחד לא עומד בכל הציפיות האלה כמובן, אין ספק, אבל אין ספק. אולי הבשורה שלו האמיתית זה באמת בשורת השינוי, כי לא רק הוא צריך לעשות שינוי, גם המדינה צריכה לעשות כן, שינוי. כן, והשאלה אם הוא יוכל להיכנס לנעליים בזמן ולהוביל את השינוי הזה, או שזה שינוי שהוא יצטרך להתמודד איתו. לדעתי, עם מפה כזאת הוא בהחלט יוכל.
זה מפה של, של איש שיש לו את שני החלקים. הוא היה כל אחד סטרי מלא, אבל יש פה באמת תערובת מאוד מעניינת של, של, של מזלות. הסבתאי הזה בגדי, יופיטר בהקרב, יש לנו פה את התאומים, הסרטן והאריה. יש פה שילוב מעניין. אני מאמין באיש הזה, אני גם מאמין בבחירות שלו, ואני גם מאמין באלה שמאמינים בו. ואתה יודע מה, אם הוא למשל יוכל לחבור עם המפה כזאת למישהו כמו ברק למשל, אוקיי? להבדיל אלף הבדלות, זה הדלי שנמצא לו מול כל האלה, ייתכן שביחד הם באמת יוכלו להבין, להוביל מהלך מנצח. ברק כבר ניצח פעם את ביבי. כן. לא נכון, נכון. עכשיו, אבל הקטע הוא לא לנצח את ביבי. ביבי מסמל משהו. זה לא רק הוא, לביבי יש חלקים מצוינים, הם גם היו טובים לדברים מסוימים, ושר אוצר נפלא וכו' וכו'. גם שר חוץ טוב, הוא יכול להיות, הוא דמגוג שאין שני לו, הוא הרטוריקן הכי טוב שאני מכיר. רטוריקן ודמגוג זה שני דברים שונים, אבל נכון, הוא כבר הפך להיות דמגוג. אני חושב שהוא קצת משניהם. נכון, נכון, הוא הפך להיות איזה, אין ספק. אבל אני חושב שעכשיו, יש פה תשובות מאוד יפות. כל מה שהממשלה הזאת... אז מה אנחנו אומרים על גנץ בבחירות? מה אנחנו צופים לו בעצם? אתה צריך להבדיל בין גנץ בבחירות לבין גנץ והצלבת המפה של מדינת ישראל וכו' וכו'. ואני אגיד לך, אני הייתי רוצה שנעשה משדר, נתייחס לבחירות אחר כך בהמשך, משדר אחר באופן מיוחד, נתקרב יותר לזה. בסדר גמור. אנחנו כבר מסתכלים על המתמודדים, אוקיי? יש לנו גם... לא נגיד, המפה של נתניהו, אתה רוצה להסתכל על המפה האלה? כן, אני יש לי אותם פה על המחשב. אוקיי, מה שנתניהו עכשיו מותקפת, ממש המילה היא מותקפת מהרבה מקומות שונים. יש לנו פה פלוטו מדויק לירח, שזה זווית כל כך, אתה צריך עכשיו באמת, זה מאיים על כל היום יום שלך, על כל העולם שלך, על הבית שלך, אתה צריך פלוטו שובר, הורס ובונה מחדש. אם הוא לא יוכל להתחדש ולפנות משהו חדש, הלך עליו, רגשית, עם עצמו. כן. אותו דבר, יש לנו פה נפטון עוד מעט יוצר זווית מדויקת גם לירח. איפה אני? לאן אני באמת שייך? מה אני באמת עושה? יש לנו פה סאטורן מדויק. גם 150 לנפטון שלו. נכון. יש לנו גם נפטון, ואורנוס עכשיו מול השמש, בכלל הניתוקים, הצורך הזה להתנתק, בכלל ממקורות המזון שלו, מהמשאבים שלו, וסאטורן ומרקורי כוכב התקשורת, הכובד הזה, וואו. אז בואו ככה ננגיש את זה לצופים שלנו. כן. מה שאנחנו בעצם אומרים זה שביבי עד הבחירות חווה מתקפות חוזרות ונשנות מכל מיני כיוונים. דרך אגב, כשאני הסתכלתי גם על המפות, הסתכלתי גם על המפה של שרה, יכול להיות שיבואו גם עוד סקנדלים מהכיוון שלה שישפיעו עליו, אבל אנחנו גם יכולים להיות בטוחים שהיריבה והפוליטים יעשו כל שביכולתם כדי להוציא החוץ הרפש וכל מיני בדיוק כמו שהוא יעשה כלפי היריבים שלו, פה כבר התחילו בזה דרך אגב. אין ספק, אבל באמת המפה שלו מראה התקפות חוזרות ונשנות. ביום הבחירות, אתה אומר נשאיר את זה, אני דווקא ראיתי דברים טובים בשבילו ביום הבחירות, אבל נשאיר את זה ככה להמשך הדרך ולמשדר הבא שלנו. אני לא מתייחס הרבה פעמים ליום ספציפי, אני מתייחס לתהליך שהאיש עובר. כן. אוקיי? עכשיו, יש פה כל כך הרבה תהליכים בו זמנים שהוא עובר, הוא לא יוכל להתמודד עם כולם בלי לשנות משהו בסגנון, בהתנהגות, בגישה, בכנות, whatever. כן. הוא לא יוכל להישאר אותו אדם שהוא היה עד עכשיו, כן. אין ברירה, אבל עוד נתקרב לזה. שוב אני אומר, זה לא אישי מול ביבי, אנחנו לא אוהבים או שונאים. אנחנו מסתכלים על תהליכים שקורים במדינה עכשיו ומנסים להבין מה קורה כלפי חוץ ומאחורי הקלעים. יפה. אז בנג'מין נתניהו, אנחנו נגיד אותו בבחירות מה אנחנו יקרה איתו, אבל בתסדיר של הבחירות, מיד אחרי הבחירות שאנחנו כבר ידענו. לפני בחירות, בסדר, לפני בחירות. נשים את זה בתוך כספת, ואני אקרא את זה בכל רם. מה עם מר גבאי? אוקיי, מר גבאי, שאתה מפה שלו פה? אני חושב שכן. מר גבאי עובר עכשיו כמה תהליכים לא פחות מעניינים בביבי, אבל הרבה יותר מרוכזים. תראה, עכשיו... מר גבאי עכשיו נמצא תחת מתקפה אורנית מאוד חזקה. אורנוס עכשיו פוגע לו גם בירח וגם במרס שנמצא מולו. וואו, יש לו אורנוס מול מרס, זה בקשר לירח. זה מאוד מתאים למה שקרה בימים האחרונים עם גברת ליבני. נכון, אפילו אם לא היינו רואים את זה עוד שבוע, לפני שבוע, יכולנו לומר שיש לו
עכשיו, ירח זה גם נשים בחיים שלו. נכון. יש פה איזשהו סוג של צורך להתנתק מהאישה. אבל זה לא רק מנשים. זה להתנתק מהנכון. מהבית, מהקרקע, מהבסיס שלו. כן. ולפנות לדרך חדשה לגמרי. כן. וגם, לא, מס בהקרב זה... זה מקום שעובד בעיקר מאחורי הקלעים. ובאופן מאוד רגשי. נכון. עכשיו, אורנוס מוציא אותו החוצה. הוא בעצם נקם בה על משהו, זה מה שהוא אומר, שהוא נקם בה על משהו שהיא שהיא עשתה לו, לו. או שהיא חושבת. כן. אבל זה המרס והקרב הזה, מאחורה הוא מביא אותו קר מול כולם. אבל אני לא בטוח שהמקום הנקמני הזה מקדם אותו. ממש לא מקדם אותו, הוא עשה לעצמה בושות. נכון, הוא הופך אותו למאוד רגשי. תראה, מפת הלידה שלו מאוד עוצמתית. תראה איזה מבנה עפיפון. חזק מאוד. משולשים הרמונים, משולש הרמונים. מפה מאוד יפה כשלעצמה, עם הרבה מאוד חיתוכים פנימיים. מי שבאמת עושה פה את החיתוכים זה דווקא הוא. אבי גבא יודע, עושה כמה חיתוכים. תראה, הפלוטו אורנוס הזה, שעומד לו מול כל הסטליום. נכון. יכול לעשות אותו מאוד לא סובלני. בדיוק. לא רק זה. הוא כאילו, הוא כל הזמן מותח את הגבולות. אתה רואה? כמו מישהו שמותח את הצלב, ועכשיו... אורן, נפטון גם, נפטון נמצא לו על מרקורי. זה מקום של אדם שאין לו דרך. הוא יכול לעשות כל כך הרבה טעויות עכשיו עם המידע. נכון. הוא יכול להיות רגשי מדי ונאיבי ולעשות ממש טעויות בניווט. חירפול ובלבול עם נפטון וצורך קיצוני לפעול בצורה אורנית מדי, שזה לא מתאים למפה שלו. כתוב, הוא שם לעצמו רגליים כרגע. תראה, המפה שלו, האדם הזה עושה ניתוחים, אבל הוא מאוד מחושב. כן. הוא תמיד ידע מה הוא עושה. אורנוס מוציא אותו משליטה. ופה הוא צריך מאבד, מאבד את סבלנותו. נכון. אסור לו לעשות... שלוות נפשו. בדיוק. הוא היה צריך להמשיך הלאה, להחזיק את הכל בפנים. כרגע הוא מאבד פה יותר מדי. הוא בקיצור לא פעל אסטרטגית, הוא פעל מתוך איזשהו דחף. לצערי, גבאי עשה פה כמה טעויות רציניות. לא יודע לאן זה יקדם אותו, אבל הוא צריך לאלתר מאוד חזק החוצה פה. טוב, תשמע, אני חושב... תביא תובנות חדשות. אין ספק, מקדם אותנו בין אם זה נוח לנו או לא. תראה, אנחנו לקראת שעה של שידור כבר עוד מעט. יש לנו עוד 10 דקות, ואני מציע שבזמן הזה אנחנו נסתכל על איך השנה הזאת תהיה לכל מזל ומזל. אוקיי. בואו נתחיל ממך להתעלה. קודם כל, איזה כיף. מחודש אפריל גמרנו את הסיפור עם אורנוס. המון תלעים עברו. שש שנים של תהליכים, שינויים מוחלטים. שמע, אני מופק תלעי. עכשיו זה מגיע אלינו השברים. שמע, אני בשש שנים, לפני שש שנים, הייתי אינדיבידואליסט תל אביב. עכשיו אני קיבוסניק עם שני ילדים. כל זה אורנוס עשה לי במעבר על האופק ומול בית שבע שלי. מי אמר שהוא אורנוס לרע? זה מנתק דרך מסוימת ומביא אפשרויות חדשות. זה מרתק. אבל התלעים סוף סוף יוצאים מהקונפליקטים האורנים. מי שמהטלאים הצליח לשנות ולהצליח, שיגעון. מי שלא, אולי עדיף שלא. אבל הטלאים סוף סוף יוצאים מהמקום הזה, וגם הסרטנים, וגם הגדעים, לא צריכים יותר לשנות. What you have is good enough. בואו נתרכז מעכשיו בהעמקה של דברים. לא דווקא בשינוי. נכון שסאטורן מכריך את הטלאים מהשנה להיות מאוד מאוד רציניים. זה שנה נורא משמעותית לאלה שנולדו מהשבוע השני והלאה, תלה להיות, תלה רציני, זה קצת פרדוקס, כן? אין מה לעשות, אבל התלעים עכשיו, המון תלעים עכשיו מנסים דברים חדשים שהם לא ניסו. הם לוקחים למקומות מאוד מחויבים, כלכלית, רגשית. מאוד מעניין מה שתלעים לוקחים אחריות. נכון. לוקחים אחריות, מתבגרים. מקימים משפחות. המון תלעים עכשיו עוברים צעד אחד פנימה, לתוך העולם הכלכלי בצורה טובה. והם יוכלו גם להרגיש לאורך השנה את המתח הזה, כמובן, יותר מי שנולד לקראת סוף המזל. אבל הם בהחלט יוכלו להרגיש את המתח, את המתח הזה, את כאבי הגדילה אולי, לאורך השנה, את הצורך לגדול, להיות רציניים, מצד אחד, מצד שני, זה לא תמיד קל. אל תשכח שאורנוס נכנס לבית הכספים שלהם. נכון. פה הם יצטרכו להתארגן לגמרי מחדש. זה חלק מהגדילה הזאת, והצורך להסתכל על המציאות כפי שהיא. נכון. מה עם השברים? לא, מי כמוך יודע. יש שברים שנתקו את הכל, אצלך הכל הולך הפוך. אתה הכרת המשפחה, יש לך ילדה נפלאה, אתה הולך הפוך, וזה רק אומר לנו שאנחנו צריכים להפסיק להסתכל בצורה סטריאוטיפית על הכוכבים האלה, ולהגיד, יופיטר, שפע, אורנוס, שינוי,
שינוי גרוע, להתנתק. לא, לפעמים אתה צריך להתנתק עם משהו שיפסיק לקדם אותך, לבחור בדרך חדשה, ופתאום זה הולך. אין ספק, אז בין... שנינו עדויות לזה. אוקיי. אז אנחנו מדברים על, על שינוי דרך, או על שינוי בגדול, שינוי אישי, כי אנחנו מדברים פה על השמש. נכון. שינוי שיכול... אבל לא רק, שינוי לכל המזלות הקבועים. כן. כל מה שהשפיע גם על השברים, גם על הראיות, גם על הדליים וגם על הקרבים. כולם יתכו לשנות, כל אחד באיזו פעולה אחר. כן. אבל, וכמו שאנחנו יודעים, לקבועים לא קל לשנות. מזלות שבנויים על הרגלים. אין ספק. לקבועים לא קל לשנות, השינוי הזה יכול להיות הכי קל לשברים, אולי הכי קשה וארוך לעקרבים, ולאלה ש... אני בטוח שאתה צודק, השור, גם אדמה וגם קבוע, דווקא שם אולי השינוי יהיה יותר קשה. אתה אומר, הכישיון עורף שלנו... אני אומר שהכתובת הייתה להכיר ממלט. כן. שור חכם, שעכשיו מחכה, שאורנוס מגן והוא מוכן לשינוי, זה יעבור לו ככה. Mm-hmm. אבל הרבה מאוד שברים, זה מזל נצמד. זה כן, מזל אני מבין מה אתה אומר. זה מזל שהוא לוותר על הנהלי בית שלו ועל הנוחות שלו והביטחון שלו. אין ספק, אין ספק. שור בלי ביטחון זה כמו כנר בלי כינור, אוקיי? יפה. השברים עכשיו צריכים לעזוב את היד של הטרפז פה, לרגע להיות באוויר ולתפוס את הטרפז הרו. אבל הרגע זה מוות לשור. כן. להיות תלוי במישהו אחר באוויר, וואו, וזה הפואנטה של השברים השנה. וואו, מאוד רלוונטי מה שאתה אומר גם לי, תודה רבה לך. מה עם התאומים? תאומים הם אולי המזל הכי מאותגר השנה. למה תאומים? כי יש לנו את יופיטר מולם בבית שבע. אני רוצה שתבין שכוכב מסוים נמצא בבית שבע שלך, זה לא רק אתגר של זוגיות ומערכות יחסים, כי בית שבע מסמל מערכות יחסים. גר בכלל עם האחר. נכון. פתאום יש את הקטע הזה של המון תאומים עכשיו יכולים, למשל, עסקית, להתרחב לחול, ליצור קשרים עם חול, לנסוע לחול. להכיר בת זוג או בן זוג מחול. נכון, גם זה, אבל לצמוח, ללמוד דברים חדשים. יופיטר אומר לתאומים, קדימה, בואו תנסו משהו חדש, אני פה, הלו. עד עכשיו הייתם עסוקים בסביבה הקטנה שלכם, שהוא היה בבית שמיני, בעבודה וכו'. רגע, יש חיים. תראו איזה נופים נפלאים, אפשר לעשות טיול, לפתוח את הראש. לראות דברים אחרת בפרספקטיבה עולמית, ענקית, גלובלית. יופיטר זה פרספקטיבה גלובלית ענקית. כן, זה הפצה ההוליסטיות של הדברים. בדיוק. ובוא ניתן דוגמה לבן תאומים שאנחנו כבר מכירים, שהוא קיבל עכשיו את ההקפצה הזאת. כן. בני גנץ. אוקיי. בני עכשיו, יופיטר ממש מול השמש של בני גנץ, פתאום הוא אומר, וואו, איזה אתגר יש לי עכשיו? שוב, אנחנו רואים איזה... חתיכת אתגר. נכון, ולא רק הוא. של התפתחות והתרחבות. נכון, ולא רק הוא. מעניין אמת, התאום. לאן הוא ייקח את זה? הוא ייקח את זה, אני חושב, בסך הכל למקום טוב. אנשים שוכחים שהתרחבות תומנת בחובה הרבה אתגר, כי אנחנו צריכים ללמוד הרבה חומר חדש. לשחרר את הפחדים שלנו. כן, הרבה חומר חדש. ו... אנחנו לוקחים יותר על הכתפיים שלנו, ובעצם אנחנו יכולים גם לקרוס אם אנחנו לא נזהרים. לא רק זה, אתה יודע שתאומים, או כל מזל שיש לו יופיטר מולו, הוא לא עושה דברים למשל, הוא משמין. כן. אתה צריך להתרחב. אם אתה לא מתרחב חוצה, אתה מתרחב פנימה. פתאום כל המתוקים האלה שיופיטר מביא איתו, ויש המון אנשים שמפחדים להרים את הכפפה הזאת, ואז הם באמת צריכים דיאטה. כי משהו שם קורה, אבל אתה לא מתמודדים עם האנרגיה הזאת, היא חייבת לצאת, אז היא יוצאת על הגוף שלך. וזה מקום לא פשוט. אולי בני גנץ ייכנס הריון. טוב, אז אמרנו תאומים. אני אוהב את האיש הזה. גם אני מאוד אוהב אותו. הסרטנים, הסרטנים עוברים תהליך הפוך. אתה יודע שיופיטר הלו זה בית הלל, וסטרום זה בית שמי. סרטנים מלפני חצי שנה, נכנסים למשטר חירום. סאטורן עושה להם בית ספר של שנתיים וחצי, קודם כל הוא... עם פלוטו עוד. פלוטו כבר עושה להם את זה המון שנים, הם התגלו אליו. כן, אבל עכשיו ביחד הם ככה באים. המון סרטנים עכשיו עם מסדו יחסים. אתה יודע, התחתנו... לא, אני אגיד לאמא שלי, בת ה-74, אולי יקרה סוף כל סוף משהו. יהיו בטבות? לא, שתהיה בריאה. מה, אולי סאטורן זה לפעמים דווקא, אתה יודע, מקום מסודר, מורכב. כן, אתה אומר, אולי זו, זה הזמן, שלא נדע. סאטורן, מה לעשות? לא, בסדר, סאטורן הוא לא רק רע, הוא שם לך גבולות. אבל הרבה סרטנים יעמדו, למשל, בפני
סוג של גיבוי סמכותי לפעולות כמו שותפויות, בריתות, התמודדות אולי עם הממשלה, עם אולי בביטוח לאומי, מס הכנסה, פתאום נסו להוציא להם את הדלקים. אמא שלי כל כך תשמח לשמוע את זה. תשמח מאוד, כבר אומר. מבינים שזה לא רק אסטרולוגים, זה גם האימהות וההורים של האסטרולוגים פה בסיפור. אתה יודע, היא גם למדה אצלי שני קורסים, אמא שלי. היום היא תגיד לך בדיוק מה זה כל אחד מ-12 הזה. סרטנים וזוגיות, אוקיי? המוזנאים יקבלו את זה ממקום אחר. פה בבית, המוזנאים יצטרכו לעשות הרבה שינויים בבית, כן. ואולי גם, אני כתבתי דרך אגב, שדווקא המון אנחנו יכולים לעבוד בבית, לעשות המון, הבית הופך להיות מקום הרבה יותר מעשי ופרקטי. רגע, אבל איך קפצנו למוזנאים דווקא? היינו בגלל שאנחנו בקרדינלים. נמצא בבית הרביעי, כן. של המוזנאים. כן. אוקיי? הבית הקרייריסטי של הטלאים שדיברנו עליו קודם, הוא הבית של הבית, כן, המשפחה, כן. המוזנאית. איבדתי אותך לרגע, בסדר גמור. אוקיי, אז אנחנו יודעים את הסרטנים. סרטנים, משמעות, משטר, משמעת עצמית. משמעת עצמית, כל הסרטנים. בגרות, בגרות, אחריות. לעשות דברים לפי הסדר. מאוד מאוד פרקטיות. לנחות על הקאט. זה השנים של הסרטנים. מאוד ריאליסטיים ופרקטיים, וגם מבחינה חוקית, לשים לב לפרטים הקטנים. נכון. מה אנחנו אומרים על אריה? אריות. אריות חוטפים השנה. איפה? מיורנוס, ברובה. בבית הקריירה. כן. המון אריות יעשו שינויים בקריירה. ישנו עבודה, נכון. או שישנו תפקיד. המון אריות פתאום יבינו שלא בא להם להיות בהייטק 24 שעות וכו' וכו'. או שבא להם ללכת להייטק. או. אורנוס על בית הקריירה זה הכי הייטק. כן, אבל... או שהם הופכים להיות אסטרולוגים. זה לא מביא מקום, למשל, הלכו לעשות גבינה, יפתחו תחביבים, כן. המון המון עוד אין שם יציבות. לא, אין יציבות בדרך שהם רואים את העולם. העולם יביא איתו המון שינויים לעריות, בעיקר לעריות שהסתעבו מבחינת הצורך לשנות. דווקא זה יבוא מבחוץ. שלא יקשיבו לעצמם. נכון, או שיפטרו אותם אם לא הלכסו את זה לבד, או שישנו, עשו להם רילוקיישן, המון דברים ישתנו אצל הרעיון, אם הם עצמם לא ישנו את צורת החשיבה. אז להיות גמישים, להיות חברתיים, להיות חברתיים יותר, להיות מעורבים יותר, פחות להיות בתוך עצמם, לתת משהו יותר לחברה. פחות דרמטיים, יותר מאוד, להתקדם קדימה, להתקדם קדימה ולהעיז, אבל לא לצפות ליציבות, לצפות לאפגרייד. המון שינויים, אבל ליהנות מזה. כן. אבל לדרום חברתית, להיות יותר מעורבים. יפה מאוד. ולצאת מהאגו של עצמם. זה ממש בשורה לארץ. יפה, יפה. לעומת זאת, הבתולות, בתולות. עכשיו ישקיעו בבית המשפחה. יופיטר, עכשיו למשל, המון בתולות ייכנסו להיריון, יביאו עוד ילד, ישפסו את המטבח, יסגרו מרפסת, שיפוצים ביתיים. אתה יודע. אבל לא רק. וכל חיי הרגש של הבתולות, סוף סוף, הם יוכלו להוריד חלק מהביקורת הזאת, מכל השיפוטיות הזאת, מין איזושהי סוג של אתנחתה ביתית, משפחתית. הכל יכול לקרות, גם דרך אגב הבתולות עכשיו יוכלו לעבוד יותר בבית ולראות איזה ברכה. בכלל, אני חושב שזה שנה של יותר עצמאות לבתולות, אם אורנוס עושה להם שם. עצמאות לכולם. לקרדינלים לא, ולכל השאר כן. למה אתה אומר לכל השאר ולא רק לקבועים? כי גם יופיטר מוציא את המשתנים החוצה, וגם אורנוס מוציא את הקבועים החוצה. הקרדינלים להפך, יותר משמע, יותר... בגרות, יותר חוקיות. בדיוק. יותר סמכויות, יותר גבולות. כן. פה הגענו למוזנאים. אז באמת הבתולה הזאת מקבל משולש, פחות מי שנולד בתחילת המזל, ולגבי כל מזל שאנחנו מדברים עליו, גם האריה שדיברנו עליו מקודם, זה גם יותר קושר אנשים שנולדו בתחילת המזל, כי האורנוס עדיין בתחילת הדרך שלו. זה תהליך שיש 6 שנים בערך, אבל אלה באמת, אבל גם השאר התחילו להרגיש את זה. להרגיש את זה. זה באוויר. יש לו ריח של שינוי באוויר. יש משפט כזה, לזוע בחוסר נוחות. כן, יפה. יפה. אז הבתולות דווקא שנה שיכולה להיות טובה בשבילהן, מה עם המוזנאים? שנה של חידושים לבתולות אמרנו, התחדשות, התקדמות קדימה יותר עצמו. קודם כל, הרבה מוזנאים יקנו בית השנה ויעברו לבית. הקטע של סאטורן בית 4 מקרקע המון מוזנאים השנה. המוזנאים יורדים לקרקע
והתקשורת שלהם מאוד משתנה. יופיטר בית שלוש בית התקשורת, זה המון יוזמות תקשורתיות חדשות, המון באוזניים שיודעים לדבר, ייצאו החוצה, לעמוד בפני קהל, להעיז. הרבה עסקים. נכון, לעשות בכלל עסקים שקשורים למדיה, לדבר, לשתף, להוציא. או לעבוד עם חול. נכון, גם לעבוד עם חול, למרות שזה יותר בית תשע, אבל זה יופיטר, נכון. זה מאוד חשוב, להוציא מעצמם. יפה, אז זה באמת מאוד חשוב, וגם אנחנו, היה עוד משהו אחד שרציתי להגיד על המוזנאים עכשיו, זה ש... ששכחתי אותו, ממש שכחתי אותו עכשיו. יש הרבה דברים שנדבר. שבקשר לשבתאי בבית ארבע, זה יכול גם להעמיד במבחן את כל הנושא הזה של בית, משפחה, הורות, האם אני מספיק בוגר במקום הזה, וזה יכול גם להביא חס וחלילה, חס ושלום, לסיומים, אנחנו יודעים ששבתאי הוא אדון הקרמה והזמן, ובאסטרולוגיה העתיקה רק נגיד ששבתאי בית ארבע היה יכול להיות גם סמל לאיזשהו צורך לקחת אחריות שהייתה עד עכשיו אחריות הורית של ההורים שלנו. כלומר שבמקרה הכי גרוע אחד ההורים הולך לעולמו, שבתאי מביא לסוף במשפחה. הורים מבוגרים. הורים מבוגרים, כן. הולך לעולמו ואנחנו תופסים את האחריות במקום אותו הורה. או שיש צורך לקחת יותר אחריות על ההורה ולטפל בו יותר, וגם אמרו בעצם. או לחזק יחסים עם סבא וסבתא. לחזק יחסים עם סבא וסבתא. לא כולם מבוגרים, אל תשכח. נכון, לחזק יחסים עם סבא וסבתא זה המובד הכי מביא של זה. אבל יהיה כן משהו בוגר ומבוגר יותר במוזנאים של השנה. כן. הם יצטרכו להתבגר ולקחת יותר אחריות מתמיד על המשפחה, המעגל המשפחתי, מדורת השבט הקטנה שלהם, כל הדברים שלהם, כן. יש פה המון מוזנאים שהם יותר, אתה יודע... ולהיזהר מדיכאון. דיכאון יותר, יותר, יותר נפטון לי מאשר סאטורן. סאטורן הוא שם לך רשימת מלאי. אם אתה עומד בה, אין ספק. אבל רבנו לא עומדים בה. נכון. אוקיי, בוא נגיד, מה עם הקרבים למשל? הקרבים הייתה שנה מאוד מעניינת, השנה הקודמת, כי המון הקרבים גילו בתוכם את החלק האופטימי הזה של צמיחה אישית, הם שינו המון דברים, והשנה הם יכולים לתרגם את זה לכסף. בצד הכלכלי, יופיטר בבית 2 של הקרבים, מביא איתו המון אפשרות להרחיב, להתפתח, לעשות עסקים קטנים, להרוויח כסף. הקרב זה מזל שהוא פחות חומרי אדמה, יותר חומר כסף. זה שנה נפלאה לקרבים החכמים, עם בריתות חכמות, עם חול, פה באמת יש הרבה צ'אנסים לקרבים להצליח בקטע העסקי. אם יתנהגו בחוכמה, יזהרו מהאופטימיות יותר. כן, לסגסג כלכלית, ואנחנו צריכים לא לשכוח שגם אורנוס יעמוד מול השמש שלהם. נכון, טוב שהזכרת לי, מצד אחד, כן. מצד שני, המון שינויים במערכות היחסים של הקרב. הקרב הוא מזל מאוד מופנם, אבל השנה הזאת, תוציא ממנו חלקים שלא יצאו המון שנים. החל מכעס וחלה בפחד של אוי ואבוי, האדמה מתערערת לי. אבל גם המון הקרבים יצאו למדיה, יצאו לתקשורת, אורנוס מקפיץ אותם החוצה, בדיוק כמו שאורנוס הקפיץ את גנץ פנימה לתוך מעגלים חדשים, אורנוס מוציא אותך החוצה, לידי זה שהוא מוריד לך את הקרקע או שהוא מביא לך מיקרופון. הוא מרים אותך לאוויר. בדיוק. ושם זה רק הקוסטי. כן, והמסלול אמרה... זה לא אותו מסלול נחיתה בדרך כלל. לא, אבל אנחנו עוד לא מדברים על נחיתות. הקרב יודע טוב ללחוץ. אז עומד אדון אורנוס מול השמש, מביא לשינויים אישיים, עוד פעם, ושינויים שגם יכולים להיות במערכות יחסים, כפי שאמרת, ובכלל, בהתמודדות שלנו עם האחר. נכון. מה אנחנו אומרים על הקשתים? זה שנת הקשת, אתה יודע, הם חיכו לזה הרבה, והנה זה מגיע. עכשיו, קשתים, קשת, בעיקר עוז מזל אופטימי, הרפתקני, אימפולסיבי, אסוציאטיבי, כל האביבים למיניהם, ועכשיו הוא גם מקבל חיזוק לזה שהוא בסדר וזה שווה, ואיזה כיף שהוא כזה. כן. זה שנת ההזדמנויות והאפשרויות של הקשתים, אם הם לא יעשו שטויות, כמו כשהרבה קשתים רצים מהר מדי, כן. גבוה מדי, מזבזים יותר מדי, מרת כל האנרגיה הזאת, כן. ונשארים בלי כדור בקנה ברגע האמת. כן. הקשת הוא נפלא בתור האויב של עצמו, כי הוא נורא נהנה הרבה פעמים מהדרך ולא מהתוצאה. לקשת קשה להתרכז בגלל יופיטר. יופיטר השנה מאפשר. האם יממש?
לא בטוח. לא בטוח. יש הבטחה, לא בטוח שהיא... נכון. זה שנת הצרצר והכינור. שנה הבאה שהוא ייכנס לגדי, נראה אם הוא גם יוכל כמו הנמלה, לפעול בחוכמה ואת הכסף שהוא הרוויח לשים בתוכנית חיסכון. יפה, יפה. והגדיים? הגדיים, סאטורן במזל גדי, מכריח את הגדיים להיות עוד יותר. פרפקציוניסטים, מודעים לעצמם, ממוקדי מטרה. זה לא שנה קלה לגדיים, אבל הגדיים מכירים טוב את מזל גדיים, מודיעים. זה שנה נפלאה לחשוב בגדול ולהצליח בענק. רק תתמקדו, אפילו יותר ממה שעשיתם עד עכשיו. ואל תהיו שופטים קשים מדי ומרים מדי עם עצמכם או עם אחרים. בדיוק, שנה הבאה, כל מה שתעשו השנה, יראה פירות. שיופיטר יעבור למזל שלכם. עד דצמבר יש לכם זמן להכנות ולהגדיר מטרות. הדלעים? הדלעים הוא אורנוס, אורנוס בבית 4. המון דלעים יעברו ניתוקים, המון מעניינים בבית, באנביירמנט. הם ירגישו שהם צריכים ספייס, הם צריכים המון חופש אישי השנה. המון דברים שהחזיקו אותם, קשרים שמיצו את עצמם, קשרים משפחתיים. חלק מהם מתגרש, חלק מהם ימצא פתרונות אחרים. ודלעים שיהיו יותר מדי חופשיים, דווקא השנה ימצאו את הזיווג. עם אורנוס במקום, בן זוג או בת זוג, אורנים, שונים, שחלטניים, מבריקים. זה הזמן שלכם ליצור איתם קשר, כי הם דומים לכם. אבל לשנות מקום מגורים, לשנות יחסים שמיצו את עצמם, לא לפחד משינוי. ושינוי מתחיל בניתוק. גם הניתוק הזה, אם הוא טוב, אתם עושים דרך חדשה בצורה נפלאה. יפה. והדגים? והדגים, שוב, ממשיכים הנפטון המעצבן הזה. כל הדגים של השלישון השלישי, לשבועות השני והשלישי, כן. עלולים להיות לא קל, הם צריכים להמציא את עצמם מחדש עם הצד הנפטוני הזה, אבל... לקחת דברים גם יותר לאט, לאפשר לתהליך ההריוני הפנימי הזה, לקחת את הזמן שלו. נכון. לא להוציא את התינוק הזה מהר מדי לאור, הוא לא יחיה לבד. בדיוק, ויש להם את יופיטר בבית הקריירה. זאת שנת האמביציה של הדגים. לחלום בגדול בקריירה. נכון, וגם לצאת ולא לפחד לצאת החוצה. אמן ואמן. אינטרנטית, עסקית, רגשית. יופיטר מוציא אתכם החוצה לעולם. מה שתעשו שם זה עניין שלכם. אל תיתנו לנפטון להביס אתכם. רק או להשלוט אתכם. או להשלוט אתכם, נכון. להיות יותר מדי אופטופיים ונאיבים. נכון, אבל למה לקלקל? את החלק הזה הם מכירים טוב. תשמע, יאיר, היה לי מה זה כיף להיות איתך. כמו תמיד. אני חושב שנתנו גם משדר של שעה, ככה שיש להרבה אנשים הרבה חומר פה. ולחשוב עליו. כן. ואני רוצה מודה לך מאוד שאתה בא ומתארח ככה בשני גברים מוונוס באופן קונסיסטנטי. מה זה מתארח? גם אני מתארח, כי אנחנו ביחד מתארחים פה בזה. וזהו, שיהיה לכולנו באמת שנה טובה. ותנו לנו פידבק, איך היה לכם? הצליח, כן. לא הצליח. אנחנו גם נגיע לקראת הבחירות, אנחנו נחזור לדברים האלה. פה ושם את המפגשים הנחמדים שלנו, שני גברים מוונוס שמממשים כל אחד בדרך שלו, הצליחו גם אתם, תקשיבו טוב למה שהכוכבים אומרים, יש שנה של שינוי נפלא בפתח, תקשיבו לו ותעשו את זה בגדול. שתחיו הרבה ותשגשגו, להתראות. להתראות.